תלמוד עשר ספירות, דף היומי. היום אנחנו מתחילים פרק חדש בחלק ג' שהוא פרק ד'. לומדים היום עמוד קופיות ג' בעזרת השם. פרק ד' מבאר אם התלבשות אור העליון היא באור חוזר דקומת חוכמה. תהיינה כל עשר הספירות באור חוכמה. מה זאת אומרת? יוצא שהאור חוזר גורם לכל המדרגות להיות בקומה שווה. הוא כאילו משווה את הקומה של כולם לפי האור חוזר. כי האור חוזר הרי גובע את גובה הקומה, לפי כמה שהוא הצליח להקות. ומה זה אור חוזר? היכולת לוותר על התגובה המיידית. שהתגובה המיידית היא לפי אותו רגע שיש של הסיפוק העצמי. ככל שהיכולת שלך לוותר על סיפוק עצמי יותר גדול, זה משווה את כל קומתך לאותה מדרגה. וכל הפעולות שאתה תעשה יהיו במדרגה הזאת. ואם בקומת בינה תהיינה כל עשר הספירות באור בינה. ואם בקומת זירנפין תהיינה כל עשר הספירות באור זירנפין. ואם בקומת מלכות תהיינה כל עשר הספירות באור מלכות. דהיינו, אם בן אדם בא ואומר, אני פשוט לא יכול להתגבר על זה. מה הוא אומר? הוא אומר, זה המדרגה שלי. הוא אומר, אני פשוט לא מסוגל להתגבר על לישון בלילה. על השינה, אני לא מצליח להתגבר. זה המדרגה שלו. לא יכול להתגבר על שינה. יש אחד שאומר, אני לא יכול להתגבר על מסטיק. זה המדרגה שלו. על מסטיק הוא לא יכול להתגבר. יש אחד שאומר שאני לא יכול להתגבר כשאני אוהב מאוד מישהו, לא יכול להתגבר. ואני עושה שטויות. כמו למשל, אמא שמפנקת את ילדיה, אומרת, אני לא יכולה נגד הילד שלי. אני גננת בגן, אני עושה את כל מה שצריך בצורה נפלאה, אבל כלפי הילד שלי אני מאוד רגישה אליו. ואם זה בן זקונים, אני עוד יותר רגישה אליו. משמע, אנחנו רואים שכל אחד, לפי טבעו ולפי סוגו, יש לו גובה קומה שונה. לפי מה? לפי יכולת ההתגברות שלו. בוא דלת עניינים, אומר לנו. מה עם דלת העניינים? אנחנו כמובן נלמד את זה בפנים. א', כשאין סוף מאיר בבינה דאצילות, מה זה בבינה דאצילות? היינו יכולים לחשוב שמאיר בלבושי אור חוזר של בינה, כיוון שמדובר על אצילות. והכלל באצילות הוא חוכמה, אז כל המדרגות, כולל בינה, יאירו בבחינת חוכמה. אז הוא אומר, אינו מאיר דרך התלבשות באור חוזר דמסך דבינה. ממעלה למטה. למה? כי מדובר על בינה דאצילות. למעלה ממסך דבריאה. אז מה הוא יאיר שם? אלא עוד קומת חוכמה מאיר גם בבינה. למה? אבל זה בינה. כן, אבל זה בינה דאצילות. ובאצילות יש אור חוזר של קומת חוכמה, בחינה ג'. אז כל המדרגות שם, גם הבינה, ואם הוא אומר זירנפין, גם הזירנפין, ואם המלכות, גם המלכות, כולם באותו גובה קומה. למה? כי אור חוזר במקום הזה הוא של בחינה ג', ולכן, היות ושם משמש אור חוזר של בחינה ג', כולם בקומת חוכמה. לכן, ועל כן, אומר, אפילו זירנפין שמקבל מבינה, איזה זירנפין? דאצילות. למי הוא שייך? לאיזה קומה? קומת חוכמה. כי איזה מסך יש שם באצילות? בחינה ג', אק זה בחינה ד', אצילות זה בחינה ג', על כן אנחנו אומרים שיש שם כל הקומה היא בחינה ג'. לכן אומר, למה הוא לא לקח למשל את החוכמה עד האצילות? כי חוכמה זה האצילות, זה ברור, חוכמה זה בחינה ג'. אומר בינה, מה מאיר שם? חוכמה. בזירנפין, מה מאיר? איזה קומה? חוכמה. זה נכון שזה זירנפין, אבל דרך חוכמה. כל מה שמאיר שם זה חוכמה. ואפילו, על כן, אפילו זירנפין שמקבל מבינה, יש לו גם כן אור חוכמה. למה? כולם שם אור חוכמה. זה מה שאמר, שתהיינה כל עשר הספירות באור חוכמה. באיזה תנאי? אם התלבשות אור העליון הוא בקומת, באור חוזר דקומת חוכמה. אז זה התנאי, והתוצאה תהיינה כל עשר הספירות באור חוכמה. ואם ניקח את זה לכלל יותר גדול, נאמר שכל עשר הספירות יאירו
על פי קומת האור חוזר של אותה מדרגה. כן? ב', זה נלמד עוד בפנים. זה היה עניין א'. ב', אבל להעיר בעולם הבריאה, הוא מתלבש באור חוזר, זה מסך בינה. ועל כן כל עשר התפירות, אין אור הבינה. אז הוא בא וסייג זה. אומר, כל מה שאמרתי לך על הצילות, שכל הכלים מהירים, כל הספירות מהירות, חוכמה, אומר, זה נכון, כשמדובר על הצילות. אבל יש לנו עניין מיוחד שלמדנו בפרק הקודם, שכשהעליון רוצה להעיר בתחתון, למשל הצילות בבריאה, או בריאה ביצירה וכן הלאה, הוא עושה זיווג לפי גובה קומה של התחתון. משמע שהוא משתמש בגובה קומה פרטי בשביל התחתון, לא בגובה קומה הכללי שלו. ואז איזה אור יאיר שם? מה שצריך לתת לתחתון. כמו שהוא מלביש את התשובה, את החוכמה הזאת שיש לו, בלבושים של בינה כדי לתת לתחתון. אז התחתון מקבל את האור בתוך לבוש. כמו שהאור אינסוף, לאט לאט יורד למטה, אבל כל פעם בעוד לבוש, ועוד לבוש, ועוד לבוש. ואנחנו קוראים לגובה הקומה לפי הלבוש. אז עכשיו האור שהצילות בא להעיר בבינה, באיזה לבוש הוא? בהצילות אמרתי. איזה לבוש? נכון. למה? כי הוא בא להעיר לבינה. מצוין. יופי. אז כל מה שדיברנו מצד חוכמה, יעיר בחוכמה. בהצילות. אבל אם הוא בא לעשות זיווג לבינה, בא לתת תשובה לבנו, התחתון ממנו ילביש את זה, וייתן לו אור לפי המדרגה של התחתון. ואפילו כתר וחוכמה אשר שם. שאנו יכולים לחשוב שמאיר בהם חוכמה ויחידה. אך כאמור הם פרטים בכלל שהוא הבינה. למה הכלל הוא בינה? כי הוא עושה אור חוזר על מדרגת בינה כדי לתת לעולם הבריאה. ולכן הכלל הוא לפי האור חוזר שעושה במקום ההוא. מה זה אור חוזר? על איזה רצון יש לו אפשרות לייצר התנגדות. וכן בעולם היצירה מתלבש באור חוזר דמסר דזיר אנפין. וכל עשר הספירות הם מאור זיר אנפין. וכן בעולם עשייה, שמתלבש במסר דקומת מלכות, כל עשר הספירות הן באור מלכות, ואפילו כחב זיר אנפין אשר שם. דלת. דלת אותיות י' קי וו' קי, רומזות על דלת עולמות הביאה. למדנו זה כבר, אבל זה יאמר גם בהקשר של גובה הקומה. אלה העניינים המדוברים, פירטנו אותם במעט, עכשיו נבוא לפרט אותם יותר דרך האור פנימי ודרך דברי הרי הקדוש. זה מעין סיכום שלהם. אנחנו קוראים את הכותרת של אות א' ואת אות א', את הכותרת שכתב בעל הסולם ואת אות א' מהעץ חיים, ואחר כך נקרא את האור פנימי. אז אני קורא אות כותרת של אות א' בפרק ד'. כשאק התלבש להעיר באצילות, לא נתלבש, אלא באור חוזר תקומת חוכמה לבד. ולא באור חוזר לבחינה ב', שהיא קומת בינה. ועל כן, לא נעלה מקומה זו, רק כתר. וכתר נתלבש בתוך חוכמה. מה אומר בכותרת? אומר עכשיו, אק בא להעיר באצילות. כשאק בא להעיר באצילות, אק זה בחינה ד', גובה קומה של ד', אצילות זה גובה קומה של בחינה ג'. כשאק בא להעיר באצילות, איזה זיווג דקה הוא יעשה, על איזה בחינה? אז לכן אומר, כשאק יתלבש להעיר באצילות, שהוא תחתון ממנו, לא נתלבש אלא באור חוזר של קומת חוכמה. לפי התחתון, וכן הלאה. אות א'. ואומנם, דקי כשרצה המעציל להעיר באצילות, מי זה המעציל? אין סוף. אין סוף שעובר דרך אק. רק רגע. אין סוף שעובר דרך אק לאצילות. נתלבש, למה אני רוצה להגיד אין סוף? ואני לא רוצה ישר להגיד המעציל, אק, כדי שנזכור. אפשר, יכולתי לומר גם אק, זה גם היה נכון. אבל שנזכור שכל אור בא מאין סוף. אבל כל פעם הוא בא בעוד לבושים ועוד לבושים. נתלבש בחוכמה. מה זה בחוכמה? בואו חוזרת לחוכמה. שלמעלה מהצילות. דהיינו בראש
שהוא למעלה מהצילות. ועל ידי החוכמה מתלבש הוא בתוכה. מה זה חוכמה מתלבש בתוכה? אור חוזר דרך חוכמה. זה מדרגת חוכמה. אז נכנס ומיר בכתר וחוכמה דה הצילות. דהיינו בראש דה הצילות. ולא צריך להתלבש גם בבינה של למעלה מהצילות. ולא להתלבש רק בחוכמה של למעלה מהצילות לבד. למה? כי לא צריך להעיר בינה לעולם הצילות, צריך להעיר חוכמה. ועל ידה מאיר בכתר וחוכמה דה הצילות. למה רק בכתר וחוכמה? לכאורה יכול להעיר בכל המדרגה. ונראה את זה למטה. אות א', אור פנימי. כותב למעלה במעולם דה, כי כשרצה המציל להעיר בהצילות, נתלבש בחוכמה. כאן תרח הרב והעריך להסביר לנו ההפרש מבין דלת בחינות דאור ישר, המכונים חוכמה בינה זירה מפין ומלכות כנן, והשור שהוא כתר, ובין דלת הבחינות דאור חוזר המכונים גם כן אותן השמות, חוכמה בינה זירה מפין ומלכות וכתר. השפה היא שפה קצרה, ואם יש לנו דלת בחינות דאור ישר מתפתחות, בדלת בחינות בדרך סיבה ותוצאה, סיבה ומסובב, אותו דבר אור חוזר, גם יש בו דלת בחינות. והנה זה כבר ביר הרב. ובאור פנימי עין, אשר מבחינת כלים של הצילות, נעשים על ידי אור חוזר, העולה למעלה למקומו, דיינו לבחינת גובה הקומה שלו, מעליונו, מראשו, שבה היא מתלבש עצמות אור אינסוף, שאין דלת מבחינות דאור ישר. עין שם. מה הוא כתב, מה הוא הסביר לנו שם? מה, אור ישר מגיע מאינסוף. מה זה אור ישר? עצם האור. למה הוא נקרא אור ישר? כי הוא בא ממעלה למטה, ביושר. אבל הוא לא יכול להתלבש בצורה הזאת. למה? כי הייתה החלטה בחירה ביתר דבקות. יכול להתקבל רק באור חוזר. אז צריך לעשות עליו אור חוזר. לבוש. דרך הלבוש הוא יכול להתקבל. הוא בא להעיר אותו אור אינסוף בעולם הצילות. עולם הצילות צריך זיווג על בחינה ג' אבל לא יכול לעשות זיווג על בחינה ג' מאור שבא ישר מאינסוף. הוא צריך להתקבל דרך אק. אז אק לוקח את האור הזה של אינסוף, עושה עליו לבוש של בחינה ג' ומזה הוא נותן לעולם הצילות שיתעסק איתו. זאת אומרת, האור שהוא מתעסק איתו הוא כבר בא עם לבוש. האורות לא מסתובבים חופשי בעולם, הם מסתובבים דרך לבושים. ותפקיד של כל נברא לקחת את אותו אור שבא בלבוש ולפרק אותו מאותו לבוש, ואז לצרוך אותו. הפירוק שלו זה השוואת צורה איתו. אם הוא מקבל אור דרך השוקולד, אם הוא לא יודע לפרק את הטעם מתוך השוקולד, הוא לא יקבל את הטעם של השוקולד. הוא מקבל מתיקות, אבל צריך לפרק אותו מהשוקולד. לכן, בא עכשיו עולם הצילות לקבל אור חוכמה, הוא צריך לפרק את אור החוכמה הזה. אל אומר, אור חוזר עולה למעלה למקומו, שבו מתלבש אור אינסוף. והנך רואה, הרדל את הבחינות חוכמה בינה זירה מפין ומלכות דאור ישר, מתלבשות באור חוזר, העולה על ידי זיווג דקה במסך שיש במלכות דאור ישר. אז מה למדנו עד כאן? רוצים לתת אור למטה, צריך להתלבש באור חוזר. איזה? לפי מה שצריך לתחתון לקבל. אז מה הלבוש של אור ישר? אור חוזר. מכאן תבין. בכל מקום שכתוב מילת התלבשות, המובן שאור ישר מתלבש באור חוזר. וכשאומר התלבש האינסוף בחוכמה, מה הכוונה? פירוש, ד' בחינות חוכמה ובינה דאור ישר. המתפשטים באינסוף, שזה נקרא מיינד חורין, כדאי לי לזכור את המושג, כי רגע אנחנו משתמשים בו, בזוהר הקדוש משתמש בו הרבה, וגם מטס בהמשך. אז מה שבא מלמעלה נקרא מים דחורין, דהיינו האור של העליון, הרצון להשפיע שבעליון בא כאור, נקרא מים דחורין. הוא בא כאור ישר, אבל לא יכול להתקבל ככה. אז הוא אומר שדלת בחינות חוכמה בינה דאור ישר, המתפשטים מאינסוף, הם ההתלבשו בחוכמה של אור חוזר. דהיינו בשיעור אור חוזר שיש לו קומת חוכמה דאור ישר.
אשר בו חוזר תקומת חוכמה, ההוא, מתלבשים כל דל מבחינות דור ישר. חוכמה, בינה, זירן, פינו מלכות, חוץ מכתר דור ישר. הנגנז תוך חוכמה דור ישר, שבא מלובש בלבוש של חוכמה, ואין לו גילוי אלא דרך החוכמה. לכן הוא לא קיים. תמיד קיים אור שהוא שלם. בבחינת אני הוויה לא שניתי. אבל הלבוש מקטין אותו ועושה את כל 10 הבחינות של האור לפי אותו גובה קומה. אז יש שם כתר, כמו שלמדנו, שיש הבדל בין אדם לאדם. נאמר ששמעון ראשו מגיע עד כתפו של ראובן. אז חסר לו את הראש של ראובן, אבל יש לו ראש משל עצמו. רק שכל הראש שלו עד רגליו זה מכתפו של ראובן ומטה. אז על דרך זה אנחנו אומרים שחסר לו הראש של ראובן. וכל גובה הקומה שלו הוא מכתף למטה, מחוכמה ולמטה. אבל לא חסר לו ראש. אז זה מה שכתוב שנגנז הכתר, הכתר הכללי. יוצא שנותנים לתחתון אור מלובש, והלבוש אומר משהו. מה אומר הלבוש הזה? שאם נתתי אותו בלבוש מסוים, אז רק לפי הלבוש הזה אפשר לקבל את האור. אי אפשר לקבל את האור הזה אם לא דרך אותו לבוש. והלבוש הזה מגביל את גובה הקומה של האור, שאתה יכול להשיג עד רמה מסוימת. למשל, אם אתה לומד רק את פשט התורה, רק את החיצוניות, הוא בגובה מאוד מאוד נמוך, בגובה של מלכות. אז אתה לא יכול להשיג יותר מזה. אתה לא יכול להשיג גם אם למדת את הפשט ואת הדרוש. אז מה, איזה גובה קומה יש לו? של זירן, פינו מלכות. ואז גובה קומה הוא רק וק. וק זה נקרא חצי דבר, חיצוניות. אתה לא יכול להשיג פנימיות. פשט ורמז. אם אתה כבר מגיע לדרש, אז אתה מתחיל להשיג מוחין, אבל לא של גמר תיקון. כשאתה מגיע לסוד, אז אתה יכול להתחיל להשיג מוחין דחוכמה. סוד זה יין. אז אתה מתחיל להשיג חוכמה. אם לא, לא השגת חוכמה. אז אתה יכול להשיג משהו, אבל רק חצי דבר. ברגע שאתה חושב שווג זה דבר שלם, כשלמדת רק את הפשט ואת הרמז, ואתה חושב שמזה השגת דבר שלם, אז כאילו אמרת שהבריאה, צד הגוף, הוא דבר שלם. וזה לא הגיוני. ואומר, הרי זה בא בלבוש. לא יכולת להשיג. אז מה אני אעשה? אם לא תעלה למדרגה יותר גבוהה, ותקבל אור יותר זך, שתדבר מהחוכמה, למשל, לא על לבושים של זמן ומקום, לא תוכל להגיע למדרגה גבוהה. אפילו אם תשיג את הכתר שלה, לא תוכל להגיע ליותר מזה. והנה, ודאי, אשר גם דלת מבחינות דור ישר, המתפשטות מאינסוף, לא באינסוף. והיא אומר, מתפשטות משמע, שיצאו מבחינת אינסוף ובאו לבחינת אק. אז אור ישר המתפשטות מאינסוף, באות גם כן בדרך עילה ועלול. סיבה מסובב על סדר המדרגה, שהרי הן היוצאות ונמשכות זו מזו, שחוכמה נמשכת מכתר, ובא נמשכת, בינה נמשכת מחוכמה, והזירן נמשך מבינה, ומלכות נמשכת מהזירן, פין כנל. אמנם. זה שהן נמשכות זו מזו, זה לא נקרא התלבשות. זה רק דל בחינות דור ישר, שהן נמשכות זו מזו. אין זה נקרא התלבשות, כי דל בחינות דור ישר אינן מתלבשות זו בזו. שנאמר למשל שאור העליון מתלבש בבינה, כדי להעיר לזעיר אנפין. כי מתלבש פירושו בלבוש של אור חוזר, העולה על ידי זיווג דעקה מן המסך שנקן מבחינה ד' שהיא מלכות. למשל, אם נסתכל רגע בציור, ואנחנו אומרים שבא אור מאינסוף, פה נמצא אינסוף, ומגיע אור מאינסוף. האור שבא מאינסוף הוא בא כתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. אז הוא אומר, אל תאמר שכשהוא בא בסדר סיבה ותוצאה, שהחוכמה מלבישה את הכתר והבינה מלבישה את החוכמה. אלא מה אני אגיד? תגיד אחרת, תגיד שכשמגיע למלכות, אז יש פה בחינת מסך, שהמסך הזה מעלה אור חוזר, והאור חוזר הזה
מלביש את המדרגה, ומה שנשפל למטה, נשפל למטה רק דרך האור אינסוף, שבא בלבוש של אור חוזר. ולא מגיע בצורה הזאת, הוא לא יכול לרדת למטה. אלא רק בצורה הזאת, אחרי שהוא מתלבש באור חוזר. מה זה אומר? מה הגובה של אור חוזר? תלוי, זה מסך היה פה. אם היה מסך של בחינה ג', אז הוא יכול היה להקות עד בחינה ג'. ופה בלבוש, יש לנו כל מיני לבושים. יכול לבוש, להיות לבוש כזה, יכול להיות לבוש כזה, יכול להיות לבוש כזה, כזה וכזה. במה זה תלוי? בגובה קומה. יש לנו בחינה שלא חוזר, יש בחינה ד', ג', ב', א', ושורש. שורש אולי אפילו שווה לעשות ככה. יוצא שלפי גובה הקומה, ככה גם ילביש את האור. שכל אור יולבש עם חיסרון של מדרגה. ולפי זה יולבש למטה. לכן אנחנו רואים שהלבוש, הוא אומר לך, זה לא שחוכמה מלבישה את הכתר ובינה מלבישה את הכתר, זה אור ישר. אלא רק אור חוזר, הוא זה שמלביש את האור ישר, ודרך זה הוא מתקבל. דהיינו, לפי יכולת שלך להתנגד לתגובה, לפי היכולת שלך להתנגד לתגובה, מה זה להתנגד לתגובה? להתנגד לסיפוק העצמי שלך. לכל אדם יש רצון לסיפוקים אישיים. לפי סוגים, לפי זמנים, לפי מקומות, ולפי גם הסוג של האדם. יש אדם שיותר תאהב לדברים כאלה, ויש אדם לדברים אחרים, אבל זה גם מצביע על הרמה. כשאדם מתעסק רק עם העולם הגשמי, אומר הרבה, זה מתעסק עדיין בצעצועים. ועל זה הוא צריך להתגבר. ולפי זה גובה האור שמגיע אליו. למה נותנים לו להתעסק בצעצועים? למה לא נותנים לו להתעסק? לילדה קטנה נותן משל לרבש. למה לא נותן להתעסק ב... לא נותנים לה לגדל ילד אליה, אלא רק משחקת בבובה. והבובה חשובה לה. ולפעמים קשה לה להתגבר על הבובה. מכיוון שאם הם ייתנו לה את הדבר האמיתי, היא עלולה לפגום בו. את הבובה יכולה לזרוק על הרצפה. לא יקרה לו כלום לבובה. תרים אותה חזרה. אבל אם ייתנו לה לשחק עם ילד קטן, או עם ילדה קטנה, ולא עם הבובה, אז היא עלולה לפגום בה מאוד. אותו דבר נותנים לנו להתעסק בצעצועים, ואנחנו בטוחים שהצעצועים האלה של עולם הזה הם הדבר הכי גדול שיש. אבל זה רק צעצועים, זה רק בובה. זה משחקים בדובי. מה יקרה לדובי? אתה מניח תפילין בדובי. אם היית באמת מרגיש את התרי"ג פיקודין, שאתה מניח תפילין ואתה משיג אורות עצומים, ויום אחד לא היית מניח תפילין, היית מת, ישר. הגיע שעת הנחת תפילין, לא היית מניח, היית מת. לא היית מקובל, מניח אחר הצהריים תפילין, נותן ברכות. לכן אומר, כאן מבינה לא היה שום צמצום. מכל שכן שאין שם מסך, מוכן להקעת אור העליון, לאור חוזר. איפה שם? איזה בינה? בינה דור ישר. לכן, אל תאמר שבינה היא לבוש לחוכמה. מכל שכן שאין שם מסך מוכן להקעת אור עליון, לא חוזר. כדי שתאמר שהתלבש, האור חוכמה, אור חוכמה דור ישר, בבינה דור ישר. כדי להעיר בזירן בין דור ישר. אלא שזה מכונה דרך מעבר. כלומר, בשונה מדרך התלבשות, כלומר, שאור אינסוף השייך לזעיר אנפין, דאור ישר, עברנו לעמוד קופיו ד', בהכרח שעובר דרך ספירת, בינה, דאור ישר, להיותה העילה והסיבה של הזעיר אנפין דאור ישר. אז מצד אחד, אתה אומר לי שזה סיבה ותוצאה, והתוצאה צריכה להלביש על הסיבה, אומר, כן, אבל זה לא ממש התלבשות, זה דרך מעבר. להיותה העילה והסיבה של זעיר אנפין דאור ישר. ואין הזעיר אנפין דאור ישר יכול להשיג שום אור, אלא אם לא על ידי עילה שלו. לא יכול לקבל
אם לא שיעבור דרך העליון. כי כל אור בא מהכתר. והיות והוא בא מהכתר, מהמעציל, אז הוא בא מהמעציל, נאמר, מהכתר לחוכמה, מהחוכמה לבינה, מהבינה לזירנפין. הוא לא יכול לקפוץ מהכתר לזירנפין. הוא בא דרך הסיבה שלו. אבל זה לא אומר שהוא יתלבש בסיבה שלו. להיות שאין שם מסך כמבואר, שאין מסך אלא בבחינת ד', דהיינו במלכות. יוצא עם כך שרק אחרי שהגיע למלכות, אז יכול להשיג את המדרגה. בקיצור, מה שלמדנו כאן, עד כאן, כי פה מסתיים לנו הדף, אחר נלמד את המשך האות הזאת, אומר שכל אור שמתקבל בתחתון, מתקבל דרך לבוש. אין לבוש מדובר על תחתון, שהוא הלבוש לעליון, אלא לבוש מדובר על אור חוזר. כשמדובר על לבוש, מדובר על מה שמכסה כדי לגלות. את מה צריך לחסות? את הסיפוק העצמי שלנו. צריכים לתת לבוש לסיפוק העצמי. הלבוש לסיפוק העצמי נקרא אור חוזר, דיינו רצון לקשר, ולא רצון לסיפוק אישי. אז הרצון לסיפוק אישי יכול לבוא לידי ביטוי, אבל דרך רצון לקשר. אם הוא לא בא דרך רצון לקשר, שנקרא אור חוזר, הוא לא יכול להתקבל אצל התחתון. והרדיפה שלנו אחרי קבלת האור דרך סיפוקים אישיים, לא יגיע לקיצור. אין לו קץ. כל מי שרוצה לעשות חשבון של הקיצים האלה, דינו מיטה. לכן, רק על ידי אור חוזר אפשר להשיג לבושים. ורק דרך לבושים אפשר לקבל את האור. יש לנו תפקיד. להתנגד לסיפוק כדי לייצר, לסיפוקים האישיים כדי לייצר אור חוזר. אחרי שיצרתי לבוש, אז יוכל לבוא אותו אור, ממש אותו אור, אבל עם לבוש. ואז נוכל ליצור ממנו אהבה. אבל אם לא יהיה לנו את הכוח של התנגדות לסיפוקים האישיים שלנו, לא נוכל להגיע לאהבה. ולכן, העיקר שאתה נהנה מזה, זה בחינה חלשה מאוד. לא רק חלשה, היא שלילית. היא שגיאה גדולה מאוד. לכן כל אחד צריך לראות את זה גם לעניין של עבודה. אבל גם עניין להבנת החוכמה. אנחנו לא הולכים להשיג את האורות. התפקיד שלנו זה להשיג את הלבושים הנכונים שמתאימים לנו. כל אחד לפי מקומו. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. על מה מדבר פרק זה? שאלה שנייה. איזה אור מאיר בבינה דאצילות? ואיזה בבריאה שהיא מדרגת בינה? שאלה שלישית. מה ההבדל בין דרך מעבר ודרך התלבשות? ואיכן נוהג כל אחד מהם ביחס לעולמות? שאלה רביעית. מדוע מחויבת מניעת התגובה הטבעית כדי לקבל את האור הבא מלמעלה? עד כאן היום, תודה רבה.